ספר חדש שיוצא נקרא ציונות של שרירים. המחבר דוקטור חגי חריף מצטרף אלינו. שלום חגי. בוקר טוב כזה. ציונות ושרירים הולך ביחד? זאת שאלה טובה. האמת היא שיש דימוי כזה שיהודים לא עסקו בתרבות הגוף ובספורט. יש בזה משהו נכון, במשך 2000 שנות גלות, אתה יודע, חיי הרוח העסיק אותנו יותר, למרות שיש עדויות פה ושם על יהודים שטיפחו את גופם, אבל זה באמת היה חלק מן המהפכה הציונית. אבות הציונות ביקשו לכרוך תחייה לאומית בתחייה גופנית, וחלק ממה שהם ביקשו לעשות זה ליצור יהודי חדש, חסון, שרירי, וזה בא לידי ביטוי גם ביחס לספורט שהחל להתפתח החל בתחילת המאה ה-20. ואתה בספר שלך בין היתר מראה איך הספורט היה לו גם תפקיד הסברתי ומדיני מאוד חשוב. נכון, הדגש בספר הזה הוא על הספורט הייצוגי. הספורט שככה יש לו אוריינטציה בינלאומית, הוא בזירה הבינלאומית מול נציגים של ארצות של מדינות אחרות. אתה יודע, על הספורט בארץ ועל הפוליטיזציה שלו כבר כתבו הרבה מאוד, מכבי, הפועל, ביתר, אליצור, תנועות ספורט שהיו קשורות בטבורן לארגונים פוליטיים, למפלגות פוליטיות. כאן הדגש הוא על הספורט הייצוגי, החל בשנות ה-20 של המאה הקודמת, ספורטאי היישוב. כן, כבר אז יצאנו לייצג? לפני הכרזת העצמאות כמובן, ביקשו לצאת אל המרחב הסובב את ארץ ישראל. אגב, דברים מדהימים, כי הם התחרו בספורטאים ממצרים, מלבנון, מסוריה, דברים שאותם אנחנו רק יכולים לדמיין היום. וזה אחד התפקידים המרכזיים של הספורט, יש בהחלט כמה, והספר הזה מתמקד בהם. אחד התפקידים זה יצירת שיתוף פעולה ויחסי ידידות עם ארצות אחרות. כן, אז זה תפס בהחלט מקום משמעותי. בוא נדבר רגע על דוגמאות קונקרטיות, ככה אירועי ספורט מאוד משמעותיים בתולדות הציונות. אולי נתחיל באולימפיאדה הנאצית שהתקיימה ב-1936, איך אז ישראל הוזמנה לזה, אני מבין אתה מגלה בספר, והייתה לה תגובה מעניינת ליישוב העברי. נכון, ליישוב העברי בדיוק צריך לדייק כמובן, מכיוון שישראל עוד לא הייתה קיימת. הייתה קיימת מדינה, לפחות בעיני הוועד האולימפי הבינלאומי, מדינה שנקראת פלסטיין. והיה ועד אולימפי ארץ ישראלי שהוכר על ידי הוועד האולימפי הבינלאומי. אגב, זה קרה שנתיים לפני המשחקים האולימפיים בברלין, משחקי הקיץ בברלין שהתקיימו ב-1936, ב-1934 הכירו בנו, ולמרבה הפלא הגיעה הזמנה ליישוב להשתתף במשחקים האולימפיים. יכול להיות שזה קרה מתוך הנחה שההזמנה הזאת תידחה, אבל בכל מקרה היה צריך להשיב עליה בחיוב או בשלילה. וכאן קרה דבר מעניין מאוד. בראש הוועד האולימפי אז, נשיא הוועד האולימפי הארץ ישראלי, היה קולונל בריטי, שגם היה חבר ההנהלה הציונית, קולונל פרדריק הרמן קיש, והוא נתן תשובה ככה מתחמקת. אנחנו ארץ צעירה, רק בשלבים ראשונים של ארגון ואימון, וזה לא יכול לבוא בחשבון, רק עכשיו הכירו בנו הוועד האולימפי הבינלאומי, אנחנו מקווים שבפעם הבאה יהיה יותר טוב. אז ככה דחו את היטלר, כן, המכתב הזה. לא, המכתב הזה שלו, רק להשלים את הנקודה, חולל סערת רוחות ביישוב. מי ששפך עליו אש וגופרית היה למשל יוסף יקותיאלי, איש מכבי, שהוא גם הוגה רעיון המכביות, והוא כתב לו, תסלח לי, מה אתה ממהר וקופץ לפני הזמן? קודם כל יכול להיות שתתגבש תנועת מחאה של ארצות אחרות ויעבירו את המשחקים האולימפיים מברלין. למה לדחות את ההזמנה להשתתף במשחקים האולימפיים שנתיים לפני? ונוסף על כך, כבודו שכח להדגיש, כך הוא כותב לו, את הסיבה העיקרית שמונעת אותנו להשתתף במשחקים האולימפיים בברלין, והיא היחס הרע של ממשלת הנאצים לעם העברי, שלנו יש הכבוד להיות בניו. הגישה של יקותיאלי ניצחה, התגבשה חזית מחאה ביישוב, לא השתתפנו כמובן במשחקים האולימפיים הללו, היינו צריכים לחכות עד 1952 כדי להשתתף באולימפיאדה הראשונה בהלסינקי, בפינלנד. אוקיי, אז כך התייחס היישוב העברי להזמנה הנאצית. עד היום הספורט כולל בעצם המון פוליטיקה בתוכו. נכון. שוב, אם אנחנו חוזרים אל הספורט הייצוגי, זה בוודאי עד היום אמצעי של ייצוג לאומי. אני חושב שזה היה הכי בולט, היחס הזה אל הספורט הייצוגי,
בתקופת היישוב, כי ארץ שנאבקת על עצמאותה, על בניית ביתה הלאומי, מדגישה מאוד את המשמעויות של הספורט. כך גם לגבי השנים המעצבות של מדינת ישראל, שנות ה-50, שבהן אני עוסק בהרחבה בספר הזה בהוצאת יד יצחק בן צבי. היום הגישה הזאת מעט נחלשה, אני חייב להודות. בשנות ה-60 וה-70 עדיין המשיכו לדבוק בגישה כזאת, שכל הופעה בזירת הספורט הבינלאומית זה מבחן לאומי, אבל החל משנות ה-80, כתוצאה ממכלול של סיבות, קודם כל, מה לעשות, האידיאולוגיה הציונית לצערנו הולכת ומאבדת את ערכה, לפחות בהוויית החיים הציבורית בארץ. הסמלים הציוניים חתמנו על הסכם שלום עם מדינות ערב, הגוש הקומוניסטי התפרק, והמהפכה הציונית גם ניצחה במידה רבה. הפכנו להיות מדינה ככל המדינות בהרבה מאוד אז הספורט הפך להיות קצת יותר ספורט, קצת פחות פוליטיקה. דוקטור חגי חריף על הספרו החדש, ציונות של שרירים, תודה רבה לך. תודה רבה, שבת שלום.